הסיפור היומי, רב אברום איתנו, תשמח אותנו. מסופר רב אביגדור אלברשטם, אח של הדברי חיים מטאנז, שפעם הוגע לאיזה עיירה, ובשבת כיבדו אותו, ערך את השולחן, עשה טיש, וכך גם למחרת, אחרי התפילה, הביאו את הסיר של הצ'ולנט, והנהוג שהרבי אוכל ומחלק שיריים לכולם. להפתעת כולם, הרבי אכל את כל, כל מה שהביאו, הוא לא השאיר לאף אחד, הוא עוד שאל אם נשאר עוד שיריים במטבח, והביאו לו גם את זה, מאוד התפלו, הרבי היה כחוש הקטן, אלא הוא בכלל היה בשבוע בענייני אוכל. זה היה דבר תימה. אחרי שבת נודע שהמשרתת בטעות, במקום לשים שמן, שמה נפט. אתה מתאר לך עצמך רב שולם איזה טעם היה לזה. אמר רב אביגדור אלברשטם, שאם היה נתן לאנשים והיו קולטים את הטעות, המשרתת הזאת לא הייתה נשארת בעבודה, היו מפטרים אותה. אז הוא הסכים להתבזות ולאכול יותר מכפי הרגלו במאמץ, העיקר לדאוג לאותה משרתת, אותה בת ישראל, שלא תפוטר מהעבודה שלה. יישר כוח, בברום שלנו יום נפלא. יום נפלא לכולם.